אנחנו אומרים, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הטוב והמטיב. מה עושים אחרי שאתה שומע בשורה כזאת שחוסה על הארור הזה? קודם כל, לשמוח, ושמחת בחגיך. ויש גם פסוק שאומר, כן יעבדו כל אויביך השם, ואוהביו, כסות השם השבוע אותו. אתה שומע שאויבי השם קלים, זה הזמן להתגבר יותר ויותר. אוהביו, אוהבי השם, קצת השמש בבורתו. אז אנחנו מברך, בירחנו היום, ברכת הטוב האמיתית, כי זה טוב לנו, וטוב לעולם כולו. עכשיו צריך כפל כוח, כפל עוצמה, כי השם איתנו, אל תיראו.